קוראים לי אדר בן שושן. אני מבית אל, יש לי שישה אחים, משפחה גדולה. אני לומדת ביולוגיה וביוטכנולוגיה ימית. שאלתי את אבא שלי לפני כמה זמן מה היה קורה אם לא הייתי מקבלת את המלגה, והוא אוטומטית שלף לי תשובה, לא היינו יכולים לממן אותך. גדלתי בבית שמש, גרה עכשיו במושב נחושה ליד קריית גת. אני הבכורה במשפחה, יש לי חמישה אחים קטנים. לומדת עכשיו, מסיימת שנה א' בהנדסה ביו-רפואית באוניברסיטת בן-גוריון בבאר שבע. וואי, לזכות במלגה, כמו לזכות בלוטו. אמרתי את זה גם כשהתקשרו, אמרתי להם, זה כמו הראלה ממפעל הפיס. כשקיבלתי את המייל, לא האמנתי, אני החזרתי להם מייל חזרה שזאת בטח טעות, כי זה פשוט לא יאמן, זה הרבה יותר מדי טוב ממה שאפשר להאמין. תוכנית מנהיגי שוליך זו תוכנית שלדעתי מתאימה לאוניברסיטה שלנו, אוניברסיטת בן-גוריון בנגב, היא כפופה ליד. מצד אחד מצוינות אקדמית בתחום המדעים והטכנולוגיה, ומצד שני מעורבות ואחריות לקהילה. בקרן מאמינים שאם אנחנו מקבלים אז ראוי שנחזיר את זה חזרה לסביבה, והמלגה נתנה לי את האפשרות להתנדב, להכיר עולם תוכן חדש ובאמת לתת חזרה ולתרום, וזה פשוט עושה תחושה טובה. אחד הדברים שיותר יפים בעיניי במלגה זה שלא רק נותנים לנו ואומרים לנו תדאגו לעצמכם, אני נותנת חזרה, מתנדבים, נותנים שעות בחזרה לקהילה. הערך של ההתנדבות במלגת שוליך לידר נותן לך המון כוח. אתה מלמד ילדים את התחום שאתה אוהב, וזה פשוט מספק ברמות מטורפות. ואני גאה להיות מנהיגי שוליך. המלגה שהם מקבלים עוזרת להם מאוד מאוד, קודם כל לקדם את היכולות שלהם, למצות את הפוטנציאל שלהם, ולסיים תואר שהוא מאוד מאוד תובעני. יש לי באמת יכולת כלכלית לדאוג לעצמי בלי עזרה מההורים ולהשקיע בלימודים, לתת את מה שאני יכולה בלי להתעסק בדברים שמסביב יותר מדי, להיות כל כולי בלימודים. אני לומד הנדסת מכונות, זה מקצוע מאוד תובעני ואינטנסיבי. המלגה נותנת לך את הראש השקט הזה להתרכז אך ורק בלימודים ולהצטיין בלימודים. אנחנו רואים אותם כחוד החנית, גם של הסטודנטים שלנו וגם של עתיד החברה בישראל. אלה האנשים שבסופו של דבר יובילו את הכלכלה והתעשייה במדינה שלנו. מלגת שוליך שינתה לי את החיים, בלי המלגה. לא רק שהייתי מאבדת את כל החוויה הסטודנטיאלית המדהימה של בן גוריון, הייתי גם מוותרת על החלום בעצם ללמוד ביולוגיה ימית. זאת פשוט מלגה משוגעת, זה מי שלא מגיש מועמדות פשוט מפסיד. לקבל מלגה שהיא באמת כאילו, היא משנה את החיים. אני מודה לשוליך שנתן לי את ההזדמנות הזאת. ומי שלא לוקח ולא מגיש מועמדות למלגה הזאת פשוט פרייר.